היי חברים, עונת הרכיבות מדבר החלה, אז בוא נראה כמה טיפים לרכיבות מדבר. גם אם אתה רוכב מנוסה או רוכב מתחיל, פעם ראשונה במדבר או כבר היית הרבה פעמים במדבר, כדאי לא לזלזל במדבר. המדבר זה לא בן שמן או רכיבה ביער הקרוב לבית, שאפשר בכל שלב לחתוך לאוטו. אם אנחנו נתקעים באמצע המדבר, זה סרט, ולכן כדאי מאוד להכין את האופניים מראש, לעבור עליהם ולבדוק את התקינות שלהם. אם צריך ללכת לחנות לפני כמה ימים לפני או בבית, לבדוק את השרשרת, לבדוק את הצמיגים, לבדוק את ההילוכים, לראות שסך האופניים עובדים כמו שצריך, אפילו לעשות סיבוב ליד הבית, לראות שהכל עובד ומוכן. כחלק מההכנות אני מכין את התיק. ראיתי כבר רוכבים שמגיעים בלי תיק, עם פאוץ', עם אפילו בלי זה, רק בקבוק מים. מדבר זה לא משהו שמשחקים איתו, עדיף תיק. ואז עם מספיק מים, מספיק אוכל, שיהיה לכם כוח ואנרגיה, וכמובן כלים. ראיתי כל מיני סוגי תקלות במדבר. המדבר הוא שונה לחלוטין מהיער, מבחינת האבנים, השטח, הרבה יותר פנצ'רים, צמיגים נקראים. אז לבוא עם פנימית, אפילו שתיים, משאבה, בלון, כלים להחליף את הפנצ'ר, כפות, כל מה שצריך לראות שיש לכם. אפילו הזיקונים. שיהיה לכם איזה אזיקונים ספרי, משהו נקרא, שאפשר לחבר, לאלתר. ראיתי כבר אופניים שחטפו מכה, שהאוזן נשברה, צריך לשפצר את המעביר, כל מיני סרטים, אז תהיו מוכנים לזה, תתייעצו עם החברים היותר מנוסים, ותראו שאתם מוכנים. בדרך לרכיבה, וזה לכל רכיבה, אני ממליץ לאכול או לשתות משהו שהוא עם אנרגיה, עם קצת סוכר, שיהיה לכם מצב רוח טוב והרבה אנרגיה. אני רואה רוכבים שמגיעים שמתחילים את הרכיבה בלי שהם אכלו שום דבר, אחרי זה שעה פתאום הם מרוקנים לגמרי, תשושים, אז חבל. ובהקשר הזה של לקראת הרכיבה, כשהגעתם כבר לקראת הרכיבה, תוודאו לחץ אוויר בצמיגים. ברכיבת מדבר עדיף לחץ אוויר גבוה יותר כדי להימנע מסנייק בייטים ופנצ'רים. צמיג אחורי בין 30-35 תלוי במשקל הרוכב, ובקדמי 20-25 אפילו יותר. אני אישית רוכב עם לחצים מאוד גבוהים וזה מוכיח את עצמו במדבר. וואו, יפה. במהלך הרכיבה במדבר, אני אישית ממליץ לא להסתכן יותר מדי. מאחר וזה לא הרכיבה הקרובה לבית, שהפינוי הוא פשוט, או חוזרים לרכב ברגל אפילו אם צריך. במדבר, אמצע המדבר, אתם הרבה פעמים מתפתים לקפוץ משהו, לרדת ירידה טכנית מאוד גדולה, שלא ראיתם אפילו מעולם, אולי פעם ראשונה אתם מגיעים למקום. תוודאו שזה משהו שבמסגרת היכולות שלכם. אם זה משהו שהוא לא במסגרת היכולות ואתם לוקחים סיכון, אז תבינו שזה סיכון גדול. בעצם ראיתי לא אחת רוכבים שקופצים דברים ונשבר חלק באופניים, קופצים ומתרסקים, יורדים ירידות תלולות מדי, טכניות מדי, הם נופלים, האופניים עפים לתהום וכל מיני סרטים שחבל על הזמן. אז אם אתם מרגישים שהסיכון הוא גדול או זה לא משהו שהוא ברמה שלכם, תעצרו את עצמכם ותחכו עם זה, תגיעו למקום שוב ושוב, תרכבו את אותו מסלול שוב ושוב, תרגישו יותר בנוח, יותר ביטחון, תדעו בדיוק, תראו אחרים שעושים, תקבלו את הביטחון ואת ההבנה מה צריך לעשות, ותנסו לעשות את האלמנטים האלה בצד הטוב ביותר, כשאתם באמת מרגישים ש100% הצלחה. במדבר יש הרבה מאוד ירידות תלולות והן מאוד מאוד מדורדרות. אם לא היה גשם לאחרונה במדבר, אז קצת אולי יותר מודק. אם לא היה גשם, אז בעצם מאוד מאוד מדורדר. הדרמה שלפעמים זה פשוט החלקה על הקרח. ולכן הבלימה היא נורא חשובה. יצא לי לא אחת שראיתי רוכבים שאולי לא עברו הדרכה, לא יודעים, חדשים, מתחילים, וזה בסדר גמור, אבל הם בולמים עם שתי אצבעות על הברקס, ובולמים חזק מדי, ובולמים רק עם הברקס האחורי, וזה בהחלט לא מספיק לרכיבות מדבר, לירידות תלולות ומדורדרות. הם מאבדים את השליטה לחלוטין, ובסיום הירידה פשוט עפים מהאופניים ומתרסקים. כשאנחנו ברכיבת מדבר ואנחנו יורדים ירידות טכניות, תשתמשו בשני הברקסים, קדמי ואחורי, אצבע אחת על הברקס, בעדינות, אל תיכנסו לאלמנט מהר מדי, תיכנסו במהירות טובה,
רגועה, איטית, שאתם בשליטה, תבצעו את הירידה לאורך כל הירידה, בערך באותה מהירות, תנסו לשלוט בברקסים ובצמיגים, שלא תגיעו לכל מיני החלקות. במידה ואתם מרגישים שאתם מתחילים להחליק, תנסו אפילו קצת לשחרר את הברקס, שהצמיגים יקבלו אחיזה, ואז עוד פעם לבלום חלש. זה קשה, אם אתם לא ברמה הזו, אז אולי לא שווה לקחת את הסיכון ולרדת את הירידה הזו. בלימה קבועה, רגועה ובשליטה, לא לאבד את האחיזה בצמיגים. לא אחת בטיול מדבר אתם תגיעו למקום שנקרא סכין, זאת אומרת אנחנו רוכבים על סינגל או שביל מאוד מאוד צר, שמימינו ומשמאלו יש תהום, זה הסכין. ובעצם אחד הטיפים שיכול לתת זה לאן שאתם מסתכלים, לשם תרכבו. אם אתם תסתכלו על התהום הזה, כנראה הגלגל הקדמי ילך לתהום, תאבדו שליטה. אני מבין שזה מאוד מפחיד, ובאמת יש תהום לאחד הצדדים או שניהם אפילו, וזה מאוד מלחיץ. אם אתם באמת מאוד לחוצים, תרדו מהאופניים, לכו ברגל. לא חצי על האופניים, לא על האופניים, פשוט לצד האופניים וללכת ברגל את הקטע הזה. עדיף לא לקחת את הסיכון. במידה ואתם רוכבים את זה, עמידת מוצא טובה, שליטה, מרפקים החוצה ומהירות קבועה ומבט מאוד חשוב לשביל, להמשך הדרך ולא לתהום. לסיכום, הכנת האופניים מסודרת, לא להגיע לרכיבה עם הילוכים שקופציים או שרשרת לא משומנת או לחץ אוויר נמוך בצמיגים. אוכל, מים, כלים להחלפה פנימית כמו שצריך. לפעמים אני יודע שאנשים אפילו מביאים צמיג ספר אם זו רכיבה מאוד ארוכה. מבט לאן אנחנו רוצים ללכת, לא להסתכן יותר מדי, ובטכניקה להתאמן לאט לאט על הטכניקה מהיסודות, עמידת מוצא, ירידת מדרגות סלע, בלימה וכל מה שצריך ליהנות מרכיבת מדבר טובה.